עצמות המצח משפיעות במידה רבה על מראה הפנים שלנו. עצמות מצח בולטות עשויות להשוות לנו מראה זועף. הבוקר נעסוק בניתוח לעיצוב עצמות המצח, וכיצד הוא ישפיע על הבבואה הנשקפת אלינו מן הראי. דוקטורנט טליסמן, מומחה לכירורגיה פלסטית, יסביר וגם ירחיב לנו. אז מה הם עצמות המצח, דוקטור טליסמן? טוב, קודם כל זה תלוי איך סופרים. אפשר לספור אותם רק 7 ואפשר לספור אותם 5, תלוי מאיזה כיוון אנחנו לוקחים את זה. תספור לנו. בבקשה. השתיים הקדמיות ביותר שכולנו מסתכלים עליהן פה ופה זה שתי העצמות הפרונטליות. כן, המצחיות. המצחיות. מעליהן יש את העצמות, אנחנו לא יכולים לראות את זה בסרטוט פה, אבל מעליהן יש את העצמות הפריטליות. שנמצאות במקום הזה. וזה תלוי כמה המצח גבוה. פה הפרונטליות, פה הפריטליות. וזה תלוי, רואים אותם על פי גובה המצח. כמובן שבתינוק שנולד רואים את הכל, אבל עם הגיל, הופעת שערות מסתירה חלק גדול מהם. יש לנו עצימות... למי שמופיעות השערות. למי שמופיעות, כמובן. או שנשארות. או שנשארות. יש לנו את העצמות הטמפורליות שהן בצד, שמגיעות די קרוב. זה אלה שפה. ויש לנו את הספנואיד שאתה לא יכול להראות אותו, למעט אם יפתח את הגולגולת. כן. ואלה למעשה מרכיבות איזשהו קומפלקס שתופס, תלוי איך מסתכלים על זה, זאת אומרת, בצורה אומנותית, זאת אומרת, אם נשאל אומן או צייר, אז הוא יגיד שחצי עליון זה הפנים, זה תופס המצח והעיניים, וחלק יגידו רק שליש. אבל בכל מקרה, אם זה שליש או חצי, זה חלק משמעותי בסך הכל, שאנחנו תופסים אותו כמעט כשליש של מה שאנחנו מסתכלים. יש לנו פה סרטוט. בסרטוט הזה אנחנו רואים נקודות התייחסות שאנחנו מתייחסים אליהן בקשר לאיזה ממוצע, לאיזה נקודות התייחסות. אתה יכול לראות את הנקודה G שכתובה שם, שזה הגוניון, זה למעשה... זאת לא נקודת ה-G זה לא נקודת ה-G שפה לידי הנציג הגינקולוגיה יכול לדבר עליה יותר. זאת נקודה למעשה שמשמשת כנקודת התייחסות הקדמית ביותר של המצח, או של הבר, בר בעברית זה של המחסום, של הקשת הקדמית שלו, שלמעשה היא עבה וחזקה ומשמשת כחלק מעמודי התווך, או הבטרסים הקדמיים, שמאחוריה יש למעשה איזשהו חלל, איזשהו סינוס, הסינוס הפרונטלי. נכון. ופה אנחנו מודדים עד כמה היא גבוהה, ביחס ל-N שהוא הנזיון, שזה השקע. שזה השקע של האף שלנו פה, ביחס כמובן לרדיקס, שזה שורש של האף. זה שורש האף, קצה האף, השפתיים, וזה אמור ליצור איזושהי הרמוניה, איזושהי התבטאות מסוימת בהופעה, וזה מה שאנחנו משדרים. אנחנו יודעים שיופי הוא עניין של פרופורציה, בפנים. פרופורציה בין העיניים, מרחק בין העיניים, גדלים, ואנחנו מדברים עכשיו על הגדלים של המצח ועל הפרופורציות בין החלק של העיניים לסנטר ובין החלק של העיניים למעלה. כן, נכון, בדיוק. ויש לזכור גם שכמעט 60% מהאנשים שמסתכלים על מישהו ומקבלים את הרושם הראשוני, אזור העיניים והאזור שלמעלה הוא הראשון שנתפס, הוא האזור שנזכר, כך שיש לזה מעבר לגודל היחסית קטן של האזור שמעל העיניים, ההשפעה שלו על המסתכל היא די משמעותית. איזה שינויים יכולים להיות במהלך החיים לעצמות? אני לא מדבר על השנים הראשונות שהילד צומח. במהלך השנים, למעשה, אם יש שינוי ממש בעצמות האלה, זה כבר שינוי מחלתי. אז אקרומגליה, או אקרומגליה יכול בהחלט. הפרשת יתר של הורמון הגדילה, שזה לא קשור אליו. אני חייב להגיד שהייתי סטודנט, דיברו על זה שכאלה שהייתי סטודנט ועוד ראיינתי אותך, אני זוכר לפני 25 שנה, שם לא זוכר שם. אז לעיתון של הסטודנטים זה היה. אז דיברו על זה שמריחואנה והמינופילין מגדילים. אני יכול להגיד כמעט 20 שנה במקצוע ואלפי אנשים שטיפלתי מהם לא ראיתי אחד. אז אנחנו מדברים על מצב מולד שמתפתח, כלומר הנטייה היא מולדת והיא מתפתחת ומגיעה מתי למצב סופי, באיזה גיל? 18, 20? החלק העליון של הגולגולת שלנו למעשה מסיים את הגדילה שלו בגיל 4 כבר. כן. למעשה הוא כמעט ולא גודל מאז. יש איזושהי הערכה ורטיקלית, אורכית מסוימת שממשיכה, אבל למעשה הגודל הבסיסי, בסיס הגולגולת כבר כמעט לא משתנה. לכן אם אני מתייחס למשהו שהוא בא בילד המולד של איזושהי בעיה, למשל ראש משולש או ראש מאורך, כן. חשוב לתפוס את זה מהר מאוד, ממש על ההתחלה, כי הגדילה וההכפלה של גודל המוח היא מאוד מאוד משמעותיים. אבל לא בזה אנחנו עוסקים. לא בזה אנחנו עוסקים. במראה שאנשים רוצים לשפר את המראה האסתטי נכון, שלהם, לא להיראות זועפים, לא להיראות כועסים.
מה אפשר לעשות במקרה שיש לך פרופורציה לא טובה? לבדוק, כן. לנתח באופן הסברי או מדעי, לחקור מאיפה נובעת הפרופורציה הלא טובה, כאשר נזכור שהעצמות זה המפתח להכל, העצמות קובעות את היופי שלנו. עליהם מתוח האור והשומן, כלומר, אם הן יהיו מעוותות או לא בצורה נכונה, כל מה שמעליהם יהיה לא ברור. נכון, אם הן ארוכות אנחנו גבוהים, אם הן קצרות אנחנו נמוכים, וכהנה וכהנה, וכנ"ל בראש. אם הן בולטות קדימה, אם תאי האוויר שמה של הסינוסים מאוד גדולים ומפותחים ויש מעליהם עצם, הם יבלטו, וזה יראה מראה זועף יותר, מראה כעוס, מראה יותר מסקולין, יותר גברי, פרימרי כזה, יותר בסיסי. בוא נראה דוגמאות של תמונות של... עכשיו, פה בכוונה אני לקחתי תמונה שאני לא חושב שיש מישהו מהצופים שלא מכיר אותה. כן, לא מכיר את התמונה לא, אבל אותו. אותו. כן. את התמונה הזאת, לקחתי את המצח שלו והקדמתי אותו קדימה. עכשיו, הוא נשאר אותו ברד פיט היפה, אבל המבט, שאתה מסתכל בצד שמאל של המסך, הוא גורם איזושהי אי נוחות מסוימת, הבר הזה שבולט. לפחות לי. אני חושב שגם... כמו מדרגה מעל הגבות. מדרגה קדמית ששוברת את הפרופורציות היפות שיש לו בתמונה הטבעית שלו, והיא גורמת לזה שזה נראה כעוס יותר, יותר בוטה, יותר... נתייחס לזה יותר גס. הוא כל כך יפה שזה כבר לא משנה ככה זה כמעט ולא משנה, אבל גם בתמונה הזאת זה באמת נותן איזושהי... יש לנו תמונה נוספת. עכשיו אנחנו מדברים כבר על מה שנקרא מנותח, מנותחת במקרה הזה, שמה שקורה זה המראה של האזור העליון, של ממש מעל הגבה שהוא בולט, ואם נסתכל על התמונה השמאלית שזה אחרי הניתוח, לאחר הניתוח, שאני תכף... אם תרצה, נסביר כמובן מה נעשה בו. תכף נדבר איך עושים את הניתוח. אז הקטנתי אותו, ועל ידי כך זה גורם לזרימה טובה יותר ויותר נשית של המראה. כלומר, כשאתה מסתכל כאן על המצב לפני הניתוח, נראה שהמצח הולך באלכסון לאחור. אבל זאת אשליה אופטית, כי למעשה מה שקורה זה ישנה פה מדרגה שבולטת. נכון, זה כמו להסתכל על כל דבר, אם הוא בולט או השני שקוע. אז למעשה מה שאתה עושה, אתה לא נוגע בזווית הזאת, אתה נוגע רק בחלק הקדמי באותה מדרגה בולטת. לא בהכרח, עם הזווית מאוד גבוהה, ועכשיו אנחנו כבר נכנסים לאיזושהי פן הטכני של העניין. אז בוא תכנס, איך עושים את הניתוח? מה עושים? קודם כל, ב-100% מהמקרים אני מזמין CT. ה-CT נותן לי אפשרות להעריך כמה עצם באמת יש לי, כי מאחורי העצם הזאת יש תאי האוויר, מאחורי תאי האוויר הזאת יש עוד עצם ומאחורי המוח. אז אם אני נכנס לתוך תאי האוויר אני ישר שוקע, ואני לא רוצה לשקוע, כי אז צריך למלא את זה, וצריך לסתום את הסינוסים, זה כבר סיפור שלם. ואנחנו רוצים לראות כמה בשר יש בחלק הקדמי שאפשר להוריד אותו. עכשיו, במידה ויש מעט בשר, כמו שאמרת, זה שקוע, זה בולט, אני יכול למלא את החלק שמעל, ואז להוריד או להפחית את העומס או את הצעקה של החלק שבולט. והרבה פעמים צריך לשלב בין שניהם. עכשיו, איך בתכלס זה נעשה? הרי אי אפשר, שנינו יודעים שאי אפשר תמיד להאמין ב-100% ל-CT. לפעמים תוצאות האמת הן לא בהכרח מדגמות את מה שהודגם ב-CT, לפחות לא במידה המילימטרית. מספיק שהבן אדם זז טיפה והתמונה מוזזת, אז 6 מילימטר זה 7, ואתה לא מזדהה עם הנקודה. אז מה שאני עושה, אני עושה חור קטן שמשמש לי כמו מד של שמן, ואני מסתכל עד איפה באמת הסינוס. ואז אני יודע, זה הגובה האמיתי שמעליו אני רוצה להשאיר לפחות מילימטר או 2, או מילימטר וחצי. ואם זה לא מספיק... אתה בודק כמו עם מד שמן את העומק שאתה יכול להוריד, עד איפה אתה יכול להוריד. בביטחה. בצורה שאתה בביטחה. כי אנחנו מדברים על ניתוח אסתטי. עכשיו, אני מבין שלפעמים אם אתה לא יכול להוריד מספיק, אז אתה מוסיף איזה שומן או משהו למצח? לא. על המצח אני מוסיף חומר סינתטי, שאני הייתי לפני איזה 15 שנה בין הראשונים שניסו אותו בעולם, עוד שבתקופה שהייתי בארצות... לא. זה למעשה בונסורס, קלציום אפטייט, שזה למעשה חומר שנדבק ומדמה את העצם באופן מוחלט. כלומר, אתה מעבה את העצם העליונה מלמעלה. בדיוק, מעבה את העצם העליונה, משהו שישב על זה ויחכה באופן מושלם. כמה הניתוח הזה נפוץ? זה ניתוח די מורכב. כמו כל דבר, בהתחלה הוא בטיפים, וזה היה ככה לפני שנים, והוא הולך ומתגבר.
הוא יותר נפוץ באוכלוסיות מסוימות יותר, באוכלוסיות מסוימות פחות. אתה יכול לדמות ולהראות למטופל שלך עם פוטושופ או עם משהו, איך הוא ייראה לפני הניתוח ואחרי הניתוח? כן, יש לי תוכנת הדמיה שמגיעה ל-90 ומשהו אחוז דיוק כמו שאמרנו, יש לפעמים טעות מסוימת ב-CT שיכולה להיות, אבל 90% ומעלה אפשר בהחלט. איזה סיבוכים, במילה אחת, איזה סיבוכים יש לניתוח כזה? ציפיות יתר. ציפיות יתר. זה הסיבוך הכי עיקרי צריך של כל... להפנות לחלק הפסיכיאטרי של דוקטור בן ארויה, כדי לבדוק את צריך להקפיד את הציפיות. אתה שולח את החולים להערכה פסיכיאטרית קודם? נדיר. כדאי לעשות. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור טליסמן, תודה רבה לדוקטור...